צלעות טלה נחשבות למעדן, לטלה בשר עדין עם טעם ייחודי. אמנם לא כולם אוהבים אותו, אבל לאלו שכן קשה מאוד לעמוד בפניו. כשצולעים בשר ונתחים קטנים בפרט, חשוב מאוד להקפיד על מידת העשייה. במתכון הזה אנחנו נעזרים בטכניקה של בישול בוואקום, בטמפרטורות נמוכות, כדי לשלוט על התוצאה באופן מלא. לבישול בטמפרטורות נמוכות יש יתרונות רבים, ובשנים האחרונות הוא נכנס למטבחים בכל הרמות. מסעדות הצמרת העולמיות, קייטרינגים מובילים, מעדניות וכו'. בארץ אנשים עדיין נרתעים מהשיטה וחושבים שמדובר בטכניקת בישול עתידנית ואוונגרדית. למעשה זה מאוד פשוט. לכל חומר גלם יש טמפרטורה מדויקת בה הוא מבושל. למשל צלעות טלה מגיעות לדרגת העשייה רוזה או מידיום בטמפרטורה של 58 מעלות. אנחנו מבודדים את חומר הגלם שאנחנו רוצים לבשל בתוך שקית ואקום, אחר כך מכניסים את השקית לאמבט מים או תנור עדים בטמפרטורה מדויקת, ומבשלים עד שבמרכז הנתח נמדדת הטמפרטורה הרצויה. אחרי שהבשר מבושל, מוציאים אותו מהשקית ומשכימים אותו כדי שיקבל טעם טוב וצבע יפה. בשיטה הזאת כל הנתח מבושל באופן אחיד, ואפשר להכין אותו מראש. התוספת מורכבת מפרוסות של חצילים כלואים בשמן זית, רטטוי של פלפלים, בצל וזוקיני, ועגבניות חצי מיובשות, עם מעט שום, טימין ושמן זית. זה שילוב טעמים מאוד קלאסי, בצורת הגשה קצת שונה. כדי לסיים את המנה, אנחנו מכינים מעין טווילים מפרמזן. אנחנו למעשה מגרדים את הפרמזן ומסדרים על גבי סיליקון, אופים עד שהפרמזן נמס ומתחיל לקבל צבע. כשהוא מתקרר, הפרמזן מוסיף פריחות ומשלים את הטעם של המנה. כדי להשלים את התמונה, אנחנו מניחים על המנה כמה עלים של בזיליקום בשמן זית.